תעקבו אחרי מניית TGI, נמצאת באזור חשוב. ברוכים הבאים למניה ביום, רוצים לדעת אם המניה הזאת נמצאת עכשיו במצב קיצון, או שהגיעה לאחד מארבעת השלבים שכל מניה עוברת? בואו נצלול לניתוח הטכני. אנחנו ביום שני, השמיני ליולי 2024, מסתכלים על מניית TGI, גרף שבועי. הרמה הראשונה שאני מקם נמצאת סביב האזור של ה-13 דולר, אפשר לראות כאן בצורה מאוד ברורה. 1, 2, זה היה 3, הפריצה, וכל מה שאנחנו רואים כאן, למעשה 4, חזרה לבדיקת רמת 13 דולר כרמת תמיכה. עכשיו נעבור לגרף היומי כדי לראות את כל האזור שנמצא כאן, נתקרב, ואפשר למקם כאן רמה נוספת, סביב רמת ה-15 דולר ו-50 סנט. ומה אנחנו רואים? אם אני מתקרב לחלק האחרון, בשבוע שעבר אנחנו רואים שסוף סוף המניה מצליחה לפרוץ. זה 1, זה 2, זאת הפריצה 3, והחזרה כאן, שלב 4 של המגמה העולה שאנחנו רואים בחלק האחרון. אם ניקח אחורנית, נוכל לראות אולי מהם היעדים האפשריים לגבי המניה, סביב ה-17 דולר כרמת השיא האחרונה. אפשר לסמן גם את הרמה העליונה של פער המחירים סביב ה-16 דולר. בואו נסתכל מה קורה מתחת לפני השטח. אז אפשר לראות שמה זרימת הכסף תואם לגרף המחירים, ואינדיקטור הפאוור, אינדיקטור הקיצון, לא נמצא בקיצון. רוצים ללמוד עוד על הקיצון או על שיטת ארבעת השלבים? לחצו על הקישור או כנסו לאתר.